שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב, ואתם מוזמנים להצטרף אלינו אל קבוצת הטלגרם שלנו, אנחנו נודה לכם על כך מאוד. אנחנו בתוכנית הביטחונית, ואם תצטרפו, תצפו גם בתוכניות הביטחוניות, וגם אם לא תצטרפו למען האמת, תצפו בהן. ונמצא איתנו האלוף מאיר קליפי, שלום לך. שלום וברכה. אני רוצה לדון אותך בשאלה נכבדה, האם צדק הרמטכ"ל שלא הדיח את הסרבנים? אבל לפני כן, פרסומת אחת מבלעדיה אי אפשר, אז בבקשה. וואי, הגיעו מלא חבילות מהדואר, בואו, קחו. זה מה שהזמנת מאסוס, נראה לי הגיעו הנעליים שלך מנייק, מגניב. זה הג'ינסים שהזמנתי לאחיה. זה בשבילי? ומה איתי? מה זאת אומרת, מה איתך? לך יש מקום בעולם. יש מקום בעולם לנוער ברמה גבוהה. האלוף מאיר קליפי והתוכנית הביטחונית שלנו, שלום לך. ואני רוצה ללכת ברוכה. לסוגיית האחים לנשק והסרבנות. האם הרמטכ"ל צדק שהוא התנהג איתם ברוך? השאיר אותם איפה שהם, לא דחק אותם, לא דחה אותם, ואולי היה צריך, כמו שרבים אחרים אומרים, להוציא אותם מצה"ל וגמרנו. תראה, הסוגיה הזאת היא סוגיה מאוד מאוד קשה, ואני אומר שאני לא רוצה ולא מאחל לאף אחד להיות בנעליים של הרמטכ"ל בסיטואציה מסוג כזה. אני חושב שלא היה רמטכ"ל בהיסטוריה של צה"ל שהתמודד מול תופעה בסדר גודל כזה, ולכן אני לא חושב שיש מקום פה לשפוט האם הרמטכ"ל צדק או לא צדק. אני חושב שהרמטכ"ל נקט בגישה שהיא מאוד מאוד רגישה, אני חושב שהיא גישה שהיא מנהלת סיכונים. לא ראינו מה היה קורה אולי במידה והיה טיפול מיידי ומהיר בסרבנים הראשונים, האם זה היה מעודד או מקומם נוספים בפעולה הרבה יותר, אני חושב, אגרסיבית בהקשר הזה. ולכן אני אומר, אני לא חושב שניתן לשפוט כרגע את הצעדים של הרמטכ"ל. אני חושב שהוא התנהל בסך הכל בצורה די מחושבת, די שקולה, די זהירה, ייתכן זהירה מדי, אבל אני רוצה לומר אמירה קטגורית על סרבנות. ובוודאי ובוודאי סרבנות מאורגנת, כמו שחווינו וכמו שאנחנו חווים. הדבר הזה הוא דבר מסוכן, שאין לו מקום, לא בצה"ל ולא במדינת ישראל, אם כל אלה חוששים לדמוקרטיה הישראלית. במדינה שבה קבוצה צבאית שאוחזת בעמדות מפתח ביטחוניות, מניחה אקדח או אם תרצה F-35 על שולחנה של ממשלה בסוגיות שאינן סוגיות ביטחוניות, הדבר הזה הוא דבר מסוכן, הוא לא דמוקרטי, הוא עניין של מרד צבאי לא פחות ולא יותר. ואני חושב שצריך לטפל בתופעה הזאת ביד קשה, בצורה שאיננה משתמעת לשתי פנים. אני לא מדבר על הימים הראשונים, אני מדבר על מה שקורה או מה שקרה אחרי הימים הראשונים ומה שקורה אולי אפילו עכשיו. ולא אלמן ישראל, שמעתי אנשים שגם ממליצים לנכדים שלהם שלא טוב למות למען ארצנו ושלא נכון להתגייס ליחידות לוחמות. אני רוצה להגיד להם שחוץ מזה שאני כאלוף בצה"ל מתבייש באמירות האלו, לא מאמין שאני שומע אלופים בצה"ל שמוציאים את המשפטים האלה מהפה שלהם. אני רוצה לומר להם שלא אלמן ישראל. אם הנכד שלו לא יתגייס, הנכדים שלי ושל הרבה כמותי ודאי יתגייסו,
ויגיעו למה שצריך או לאן שצריך להגיע כדי לשמור על קיומה וביטחונה של מדינת ישראל. מאיר, שמע, אתה השתמשת בביטוי... כן, בבקשה, בבקשה. התופעה הזאת היא תופעה מסוכנת, צריך לטפל בה, ואני אגיד לך יותר מזה. הבעיה היותר גדולה שלי זה לא אותם אלה שהם סרבנים, ומנסים לייפות את זה במילים של חוסר התנדבות למילואים וכולי, גם על זה יש לי הרבה מאוד מה לומר, אבל הזמן קצר. העניין כאן, שהלגיטימציה שניתנת לזה, בתקשורת, בחלק מהציבור הישראלי, על ידי בכירים לשעבר, במערכת הביטחון ובמערכות הפוליטיות, העובדה שאין איזה גינוי מקיר לקיר, זאת הסכנה הגדולה בכל העניין הזה, כי צריך לזכור, היום זה הם, ומחר שמישהו ידרוש לפנות יישובים ביהודה ושומרון, או דברים אחרים, השאלה מה יקרה כאן. והשאלה אם אנחנו רוצים לחיות במדינה, שכל אחד על פי תפיסתו הפוליטית, בעודו לובש מדים, יחליט מה מתאים לו ומה לא מתאים לו. התשובה היא לא, איננו רוצים, ואיננו רוצים, אבל אני כן רוצה לשאול אותך משהו. אני רשמתי מפיך את המילים מרד צבאי. כלומר, אותם סרבנים הם מורדים צבאיים. שמע, זה ביטוי חריף ביותר, שיש לו גם כן השלכות משפטיות ברורות. מרד צבאי, יש לו אנשים מוגדרים בחוק. גם לסרבנות יש הגדרות ברורות בחוק. נו. אבל פה, תראה, כשחייל במחלקה מחליט לעשות עריקות, הוא עריק. כשהמחלקה כולה מחליטה לערוק, זה מרד. עכשיו, כשקבוצה מתאגדת כקבוצה, תחת כל מיני כותרות של 555, ואנשי חיל האוויר, ואנשי הממם, ואנשי המודיעין, זאת התארגנות קבוצתית. זה לא פעולה של מישהו שהחליט, וזה לגיטימי, באופן אישי, באופן פרטי. שהוא החליט להפסיק את התנדבותו אם הוא מתנדב לצה"ל. פה הוא נותן זמן למפקד, למצוא מחליף, הוא לא עושה את זה מהיום למחר, ולא עושה את זה קבוצה שלמה שפוגעת במערך אסטרטגי במדינת ישראל. זאת הנקודה. ולכן אין לי שום מילה אחרת מאשר מרד כלפי אותם אנשים שנוקטים בסוגיה הזאת, וכמו שאמרתי בעבר, אז אתה בעד להעמיד אותם, אתה בעד להעמיד אותם למשפט צבאי? אני בעד שההיסטוריה, לפני הכל, לפני משפט צבאי, לפני הכל, ההיסטוריה תשפוט אותם, כי אני חושב שמה שהם עשו הוא בלתי נשכח ובלתי נסלח. ותזכור את מה שאני אומר לך, ההיסטוריה תשפוט אותם. שתי שאלות, אחת, יש לך מושג מה עומד מאחורי אחים לנשק? כלומר, מה, זו מין תנועה, לי אין מושג מהי התנועה הזאת. זו תנועה אד-הוק, אגב ההפגנות, זה איזה ארגון קודם, מה זה הארגון הזה? אני גם כן שואל את אותה השאלה, ואני קודם כל שואל, אחים לנשק של מי הם? האם הם אחים לנשק שלי, של 33 שנות שירותי בצה"ל? האם הם אחים לנשק של חיילי צה"ל שמשרתים היום בצה"ל? אני אומר לך שלשתי השאלות האלה התשובה שלי היא לא. אז אני לא יודע אחים לנשק של מי הם. כי אם הם מתיימרים, כמו שהם אומרים, לפעול למען חיילי צה"ל, אז שיסבירו לי את אותו מופע הזוי בתקשורת האמריקאית, שהם מייצרים הבנה חד משמעית, שכשנשלחים מטוסים של חיל האוויר, שנשלחים כוחות של צה"ל לפעולה בשטחי עזה, בשטחי יהודה ושומרון, למרות שהם יודעים שיש ילדים ונשים וחפים מפשע ביעדים המותקפים, הם תוקפים. איפה הם ראו דבר כזה קורה במדינת ישראל? איזה צבא מוסרי יותר מצה"ל קיים בגלובוס הזה? איפה מפתחים טכנולוגיה כמו הקש בגג?
איפה מבטרים על סיכול של ארכי מחבלים פעם אחרי פעם, כתוצאה מזה שהמידע המודיעיני שהגיע בדקה ה-90, הוא כזה שיש איתו את בני משפחתו. זה הצבא שאני מכיר, לא הצבא שהם מנסים לצייר. מה שהם עושים זה פשוט פגיעה חד משמעית בצהל, במפקדיו, במוסריות שלו, ברוח שלו. אז אני אומר, יכול להיות שהם קוראים לעצמם אחים לנשק, אז יכול להיות אחים לנשק של BDS, של שוברים שתיקה, הם לא אחים לנשק שלי, והם לא אחים לנשק של צהל. מאיר, דברים נוקבים, חדים, צחים ובהירים. זהו, אין מה להוסיף אחרי הדברים האחרונים שלך. אני מודה לך מאוד שהיית איתנו, אלוף מאיר קליפי, וזו הזדמנות להזמין גם אותך, אגב, אני מזמין גם אותך להצטרף אלינו, או לקבוצת הוואטסאפ שלנו, או לקבוצת הטלגרם שלנו, אפשר ללחוץ על כפתור ימיני, שמאלי, בכל מקרה, היה נא מנוי אצלנו אתה ואחרים. תודה רבה לכם, גבירותיי ורבותיי, שלום, ביי ביי ולהתראות.